תן לו ימין את ההגה. הלאה, עלה. אחורה, בן זונה. מה קרה? התחפרפרתם? עלה. כאן, תן את ההגה ימינה שאתה עולה. תן את ההגה ימינה. הלאה, עלה. לא, מותק, לא. חבל על עצמי. קח אחורה. קח אחורה. פיקס. ההגה השמאלי שלך שמה, הוא תפוס. חכה. יופי. בוא אליי. בוא אליי. קח את ההגה שמאלה שלך. זה, הוא מתחפרפר באוויר. זה מבעיה פה? כן. תשמע מה תעשה. קח אחורה ותעלה מפה. קח אחורה קצת. פיקס אתה. לא, יש לך שמה, לא, גל, לא טוב שמה, לא טוב שמה. שמה לא טוב בכפרה. שמאלה לפה, אליי. שמה יש גוש של סלע, לא טוב. בוא אליי, כן, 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 עוד, שלך. הלאה, שלך. ניתן לו אחיזה. איפה? בוא, מכוון לך מצוין, קח שמאלה. יופי, עלה. עלה מותק, עלה, שלך, עלה. עלית. אתה בדיוק בקצה. רגע ניתן לו אבן אבל, בוא נעלה. עלה. לא. הזונה היא קטנה. תתיישר עם ההגה. יופי, עלה. העיף אותה, בת זונה. אתה ממש למעלה. קח את ההגה שמאל. אליי, שמאל שלי. כן, אליי. כן. קח, ימינה עכשיו, ימינה. שמאלה שלי, ימינה שלך. ימינה. אש. זונה, איזה עלייה.